אני יודעת, קנות לזרוס, אני יודעת, דיברתי על זה עם ריקה. מה, ריקה ידעת? ריקה יודעת, כן, כן. הם גרו בעיר העתיקה, כנראה הם גרו בעיר העתיקה. באותו מקום שהיה הבר, כן, הדרניה שאנס. כן, אני יודעת שהם באותו מקום. כן. אחר כך רק נודע לנו שהיא קרובה של אניה. האמא שלי, שאמא, לקחת את אמא לזה, דרניה שאנס. כן, אז... אז היא תכף הלכה לדבר שם. צרפתית, כן. ישבתם על הבר, כן, כתב... לא, מפני שהם... כי אמא הכירה... זאת אומרת, היא הייתה קרובה של אניה. כן. אז דרך אניה. כן, כן. לא, זה היה מקום מקסים. זה היה מקום נורא נחמד. גינה הייתה נהדרת. לא, היה שם טוב, היה שם מעניין, והיה טוב, היה זה על רמה. הכל כן. היה בסדר. ושמוליק היה בא לשם גם כן. ואחר כך שמוליק הקים את בר שבע. כן. אבל שם הכרתם אותו. את שמוליק? כן. הוא בטח אם הוא אוהב מוזיקה, הוא בטח הגיע לשם כדי לשמוע את כל מי שהגיע כן, להופיע שם. בדיוק, אז אני כן, אומרת, הוא כן, היה כן. שם. וככה הכרנו אותו, אני כבר לא זוכרת מה איך, מה מי מו. כן. ואז אנחנו יותר ואז הוא הזמין אותנו לבוא לבר שבע. ואז כשאני זוכרת את הסיפור שסיפרת כשג'וש ווייט הגיע, שהוא הלך וחיפש אתכם בכל באר שבע, כן. כי הוא שמר לכם מקום. נכון. כי הוא ידע שאתם אוהבים אותו. כן. היה לנו קשר טוב איתו. אחר כך התחלתי לפחד. אני לא יודעת אבל למה. אז את ובן צלחתם? ישבנו שם, אני לא אשכח למעלה, בן זווני כמעט כל הלילה, לחכות לו. אני פחדתי ממנו. רגע, בנץ התלווה אלייך או את התלוות לבנץ? בנץ התלווה אליי. אוקיי. כי אני פחדתי. גם כן טיפוס היה בנץ. בחור מוכשר. עם רעיונות. כן. והוא ידע גם לבצע, לא רק. כן. הוא היה ביצועיסט מעולה. אבל תמיד היה מתייעץ עם אבא. כל מיני דברים. טוב, כי אבא בטח נתפס אותי, אתם שתי רגליים על הקרקע. כן. מצד אחד ומצד שני, הוא היה חולם. הוא חלם. הוא חלם. אבל הוא ביצע את החלומות שלו. כן. אבל אני פחדתי מצדוק, מאחיו של שמוליק. מצדוק פחדתי נורא. אני לא יודעת למה. אני לא זוכרת למה. והייתה שם... נתנה לו שם לבר שבע והיא נתנה לו פסנתר שיהיה שם לא יודעת, היו שם כל מיני דברים שאני ולא יודעת איך הגיעו אליו כנראה שהיה לו קסם זהו, הקסם בדיוק כן. אני נורא פחדתי מהם כי הם לא היו אני לא יודעת למה אבל לא תפס אותם בגניבה או בשקר או אני לא יודעת מה אבל פחד אבל לא, מספיק שראית את המכות על מיקי את מבינה, ומה שמיקי סיפרה לך כן ואת אומרת שהוא הרביץ למיקי שראית את הסימנים את הסימנים שהגיע אליכם באמצע הלילה כן ואז אני זוכרת ג'ינה טיפלה בה לגימל כמובן לגימל ותכף סידרנו למיטה, שתלך לישון. בחדר של מי? של אייל או שלי? במסדרון. איפה שהוצאתי את המקלות? אני לא זוכר. את הבמבוקים, ואישנתי? לא יודע. ראינו מה שרימו אתכם לבד. את לא צריכה להתגאות בזה, ממה. לא, אני חשבתי שזה בסדר. לא חשבתי שזה לא בסדר. לא, והכי מצחיק היה ששלום והניה היו ברולנד. וזהו, היו ברולנד. יום אחד אני חוזרת הביתה, גר בג' אני פותחת את הדלת, אני רואה ששלום והניה ישנם.
אני אומרת, ידעתי שהם חזרו לארץ. איך אתם נכנסתם והכל? אז היא אומרת, הם זכו שתמיד שאני משאירה את הדלת פתוחה. בלילה, אבא ואני יצאנו, אני לא יודעת לאן. ושם הדלת אף פעם לא נעלתי אותה. אז הם נכנסו וישבו. אני זוכרת כשרוחלה חזרה מאנגליה, כן. איך יצאה מישהי ממונית, אני זוכרת זה היה מונית, כן. שזה היה משהו גם כן מונית, את יודעת, זה היה מישהי עם צמה ארוכה, את זוכרת? כן. את לא זוכרת? אז היא באה עם פאה או משהו, תוספת שיער שבארץ בכלל מי שמע על זה, עם צמה ארוכה כזו ובא ורזה, רזה, רזה. לא זוכרת. את לא זוכרת? וואי, אני זוכרת את זה, כולנו ככה, נשתלנו, מי זו? מי הגיע אלינו במונית? מי זו? לא זוכרת. ואז רוחלה, מאנגליה, כשהייתה באנגליה, כמה זמן היא הייתה באנגליה? מעניין, כל התקופה הזו. כן. באר שבע הייתה אז, היא הייתה משהו מאוד מיוחד. אבל אז אנחנו כולם היו מיוחדים. זה לא רק שאתם הייתם מיוחדים, גם באו לכאן, לפי מה שאני זוכרת שקראתי על בטי קנות ועל אחרים, באו אנשים עם אידיאולוגיה, או בטי קנות, היא רצתה את המקום הכי רחוק שיכולה להיות היא עצמה, שלא צריכה... נכנסו לבית ואספו כל מיני דברים מהסביבה, וככה הם עיצבו את המקום הזה. את יודעת, שהיה פשוט כמו שאת אומרת עם גינה, ואת יודעת, והביאו, וכנראה היה להם חוש טעם מעולה, לה ולבעלה, ויצרו מקום שהוא מאוד מקסים. מיוחד. כן. מקסים. ואנשים שהגיעו, אז אתם לדוגמה, או ליאורה וחיים, זה כל מיני אנשים שהגיעו מהצפון לדרום כדי לעבוד במפעלי ים המלח, או בקמג, לא, קמג היה הרבה יותר מאוחר, אבל לא משנה. אבא בא במיני של איזה... טוב, אבא כבר היה, אבא היה משדה בוקר, בדיוק. אבל אני מדברת, היו כאן אנשים שהם מאוד מיוחדים, שהם השמנה והסלטה. את מבינה? וגם היו עולים חדשים, אבל גם העולים החדשים היו עולים חדשים עם אידיאולוגיה. לא, לא כולם. ברור שלא כולם, אבל אידיאולוגים. אבל הרבה אידיאולוגים, והיה כאן מספיק, כנראה היה כאן מספיק קהל כדי לפתוח את בר שבע ואת הדרניאר שאנס. כנראה. כן. זה היה מקום שנורא היה אהוב על כולנו, כן. הבר שבע הזה. הנה, ואת אומרת, כשסבתא הייתה מגיעה, כן. הייתם הולכות לשם כדי שהיא תדבר בצרפתית איתה. כן. כן. לא, כי סבתא הכירה. כן, כן, כן. היום תחשבי על משהו שיהיה כל כך מעניין שיבואו אנשים מתל אביב לכאן. היום באר שבע לא מעניינת. לא מעניינת. מה, אני זוכרת שהם באו עם הבימה וכל אלה, אז הם היו אוכלים אצלנו צהריים. כן, אני הייתי מזמינה אותם בצהריים. אבא היה מבשל את הכל. הייתי מזמינה אותם... פינקל, הוא היה בן בית אצלנו. כן. כי הם באו ונשארו לישון פה. כן. והם הכירו אותי כשהייתי ילדה קטנה גם. כבר מזמן לא לבשתי את זה. את זוכרת שהייתה לנו מכונית שקראנו לה סלדה? כן, לא יודעת למה. זה פוחי. בוחי החליטה שהיא נראית כמו, הרי בצבא היה מין נגמש כזה שקראו לו זלדה. אז בוחי החליטה שהמכונית שלנו זה היה הדיאן, שהיא נראית כמו הזלדה הצבאית, אז היא קראה לה זלדה. אז קראנו לה זלדה, ואני זוכרת שיום אחד, שבת אחת, לקחנו צבע וצבענו מאחורנית על הדלת של טעם איתן, כתבנו שם זלדה. ואז הייתה לנו גם זלדה 2. לא זוכר.